תוך כדי פתיחת המנוע, כמה הפתעות, כמה הפתעות. חשבתי שהמנוע במצב טוב, אמנם נשמע טוב, המנוע נשמע ממש מצוין, אבל מה, כל כך טוב, מזל שהחלטתי לפתוח אותו. אני אראה לכם איזה המצאות, איזה הפתעות. קודם כל, המנוע הזה כמה יכול היה להמשיך לעבוד. נחירי שמן, שמעבירים שמן לרוקרים, מקופלים וסתומים לגמרי. מותחן, מותחן קר של הטיימינג, שבור. בקיצור, הייתה בחירה נכונה מאוד, למרות שהמנוע עבד יפה, לפתוח אותו, לעבור הלאה כל, עוד ממשיך, אני אספר לכם הלאה.